חג שמח, שבת שלום. וואלה, איך אני אוהב אותם? איפה זה בא פתאום? נשבע, כבר אין לי כוח לזה יותר. די, חלאס. בא לי להיעלם, אני לא מוכן. עולה עליהם, אבל קוסומו, אני לא נשאר כאן. אבל אני חושב על תאילנד. אשכרה. מה, פשוט לחיות בלי דאגות? וגם הכל פה זול רצח. וואלה, אין תלונות. שכולם התפוצצו, אני נשאר כאן. וואי, איך יש לי דודה לאבו חסן? שקט פה, שקט מפחיד. הראש שלי עוד מחכה לבום. אבל כאן, המקסימום שיפול זה קוקוס. לא טילים ולא כלום. וואי, נראה לי מצאתי משהו. פתאום שמעתי. פאק. לא קרה כלום. הכל בסדר. אתה פשוט קצת עלום. טוב, נמצא פה משהו, כבר נסתדר. היילק אורגינל. עזבו אותי, אני מוותר. רגע, מה אופק עושה פה? מה נדפקה לי הקופסה? תחזור הביתה כבר, אחי. יא בן זונה. טוב, על מי אתה עובד? זה רקני, אתה בודד. תחזור למשפחה, לחברים. זה יעודד. אחלה אבו חסן, הכי טעים בעולם. קצת רעש ובלגן, אבל לפחות אני איתם. רגע, מי זה רץ שם וצועק? זהו, בסוף העולם. איזה מזל, הוא נעלם. די, איך חיים ככה? הנפש שלי לא מת בזה כבר. חייב לעוף מפה. ככה אני לא נשאר. כן, אני שוב בתאילנד, מה אני אעשה? סליחה פשוט שאני מעדיף לחיות, לא תחת מחסה. המשפחה והחברים לא כאן, אבל בסדר, אז מה? אולי עדיף ככה, בלי שחיתות, פילוג ומלחמה. וואי, מי זאת כאן? איזה שווה? היא מסתכלת עליי? אשכרה. נראה לי שהיא באה לכיווני. תסתדר מהר. איזה זן. בכלל למישהו אחר. אולי נכון ולא נכון. אולי זה לא איפה, זה עם מי. הרי תמיד תמצא חיסרון. אולי אני בכלל בורח מעצמי.